כן, חברים, אנחנו בשיעור הקודם שמסרנו על ראש חודש, משום מה השיעור נחתך. השיעור נחתך ולא שמענו את כל השיעור, אז בואו נקרא לזה חלק ב' של השיעור שהוא עוסק בפרשת השבוע. אני מקווה שאתם תהנו גם מחלק ב', בדרך חלק ב' הוא פחות רציני, אבל אני חושב ששני החלקים עושים השלמה אחת שלמה, ואני מקווה שאתם תהנו. בכל אופן, פרשת השבוע, פרשת נוח, עוסקת בנוח, אבל ממנו לומדים המון דברים לגבי התנהגותנו בעולם ובחיים בכלל. ונוח כאדם שממנו בא העולם כמו אדם הראשון, אלא בצורה יותר מתקרבת למה שצריך להיות, ממנו אנחנו לומדים איך בסוף, אחרי 10 דורות, יוצא אברהם אבינו, שמשם מתחילה תורה. נוח מתואר בצורה הבאה, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. זה תיאור מפליא שאין כדוגמתו. איך יש דבר כזה, אדם שהוא צדיק, תמים בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. כל השבחים האפשריים זה על נוח. וזה מדהים שלקראת אמצע הפרשה, סוף הפרשה, אחרי המבול, כתוב, ויחל נוח איש האדמה ויטע כרם, ויש מן היין וישכר. ויתגל בתוך אוהלו, הוא הופך להיות שיכור. איך אדם כזה משתכר? איך הנפילה הגדולה הזאת? ממקום גבוה, זה נקרא מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, זה לא ברור. היה עוד אדם עם שתי אותיות בשמו שעשה תאריך דומה, לוט. לוט גם כלמתת, אגב, לוט בארמית, ליט זה מקלל, לוט זה מקולל, אבל השם שלו בעברית, לוט. בן אחי אברהם, כתוב, וגם ללוט ההולך את אברהם היה צאן ובקר ואוהלים. זאת אומרת, לוט בהתחלה מתואר כבן טיפוחיו של אברהם, צדיק כמוהו, לומד מדרכיו, עושה כמעשיו, עבר לזמן. כאילו שהמלכים כשהם רדפו אחרי, השבו את לוט ונלחמו אחד עם השני, כל המטרה שלהם הייתה לשבות את אברהם אבינו, לקחת בשבי. והם ראו את לוט וחשבו שזה אברהם, שבו אותו. אמרו, הנה אברהם בשבי. אחר כך בלב שיש שני אברהם, יש אברהם שהוא לוט ויש אברהם שהוא אברהם, אבל לוט היה גדול מאוד והיה כמו אברהם אבינו. אז אותו לוט הגדול, בדיוק כמו נוח, מגיע למצב שכשהמלאכים הופכים את סדום ועמורה, והוא מגיע לצוער, והוא מגיע להר, והוא שם עושה מעשה עם בנותיו, ומשם ילדים לעולם עמון ומואב. איך אדם כזה שותה מהיין, משתכר ושוכב עם בנותיו, ומביא ילדים בייסור. איך? הוא היה כל כך גבוה, אברהם אבינו הוא היה, הוא הגיע למצב. אין ספק שחז"ל אומרים שהיין הוא הדבר המרכזי שגורם לאדם לרדת ממקום גבוה מאוד למקום נמוך מאוד. והיין הוא גם הדבר שבתהילים דוד המלך אומר, ויין ישמח לבב אנוש, יין גם עושה את הפעולה ההפוכה. יין משמח ואפשר להגיע מהיין לגבהים שאין כדוגמתם. כתוב שבספר משלי כתוב, תנו יין לעובד, תנו שחר לעובד ויין למראה נפש. מי שלא עלינו, לא עליכם, איבד קרוב משפחה, בן, בת, אחות, אבא, אמא, אז יין מביאים לו והיין מרגיע אותו. תנו יין לעובד, תנו שחר לעובד ויין למראה נפש. ומי שיש לו קשיים כלכליים, חברתיים וכו', והוא מר נפש והוא מריר על החיים, תנתן לו יין, ויין משמח אותו. אז יין יש לו תכונות טובות, אבל גם יין יכול להביא את האדם למפלה שאין כדוגמתה, ראה נוח, ראה לוט, והשאלה היא, למה לוט הגיע למצב הזה והוא לא ידע? הרי לוט היה חכם, היה צדיק, ידע מה עושה יין, יודע מה עושים גפנים לאדם. כתוב שהוא נכנס לטבע ונכניס איתו שתלים של גפן. למה? הוא אומר, כשאני אצא מהטבע, והכל יהיה בסדר, אני אעשה לחיים שיצאנו, נשארו בחיים. הוא יוצא מהטבע אחרי שנה, 12 חודש, כמעט 12, 11 חודש, וכמעט 12 חודש, שנה כמעט. הוא יוצא מהטבע והוא רואה עולם שהוא לא מכיר, עולם שאין בו כלום. עולם שאין בו קניונים, ואין בו חנויות, ואין בו כבישים, ושום דבר אין. אין צמחייה, אין כלום. הבנתי שיש מבול, אבל העולם אין בו כלום, הוא חרוש. לא נשאר כלום. ואז יש לו צער גדול מאוד. תנו שחר לעובד. הוא היה במצב של עובד, מצב של קושי, והוא היה צריך לשתות יין כדי להירגע. אז כתוב שהוא
לקח גוונים והשתל אותם, ובאותו הם צמחו, באותו הם היו ענבים, באותו הם היה לו יין. אבל כשהוא התחיל לשתות את הגוונים האלה כדי שישתות וירגיע, לא כדי לחיים, הוא חזור לחיים לעשות טוב לעצמו, אבל הוא לעשות שותה יין כדי להרגיע את עצמו מהאובדן שהיה בעולם. אז כתוב שהוא התחיל לשתול את הגפנים בשטן, ואומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, תשמע, אני שותה גפנים, כי הגפנים מביאים יין, והיין ישמח לבב אנוש, ואנחנו צריכים לשמוח, כי יש עולם, ויש עולם מתוקה, והיא תוקה בעת את השם. אמר לו, תשיב, אני יכול להיות שותף שלך בעסק? אין עורכי דין שיעשו בינו להסכם, רק אני ואת בעולם, אבל בואו נעשה. אומר לו, בסדר, אין בעיה, מה אתה מביא? אומר לו, אני מביא מים, לא מים, נוזל להשקות את הגפנים שאתה שותה. נוח משקה ושוטל את הגפנים, והשטן מביא שלושה בעלי חיים, כבשה, אריה וקוף, שוחט אותם, ומהדם שלהם הוא משקה את הגפנים של נוח שוטל. אומר לו נוח, מה זה? מים לה, יש מים בשפע, אז אתה הולך לבארות שיניים, אחרי המבות, לא חסר מים. למה אתה לוקח דם ושוחט? הוא אומר, תשמע, אני בא להגיד לך דבר, נותן לך טיפ לחיים, אתה עכשיו ממך יצאו חיים חדשים, ממך יצא עולם חדש. אתה צריך לחנך את בניך ולהגיד להם מה זה יין. יין יש לו תכונה שהוא טוב, נכון, הוא שמח ואתה צודק שלקח את הגפנים, אבל כששותים ממנו כוס או שניים זה בסדר. אז לכן הבאתי כבש, כי הכבש הוא תמים. הכבש מסמל את מי ששותה בצורה נורמלית, סבירה, הוא נשאר תמים ונשאר כבש ונשאר טוב ונשאר... הכל בסדר. כשהוא שותה קצת יותר מדי, הוא הופך להיות אריה. אדום, מלא כעס, מלא חימה, אבל גם זה טוב, זה בסדר עדיין. להיות אריה זה בסדר, בשביל ללכת לעבוד יום יום ולהביא פרנסה הבאה צריך להיות אריה, הביא אז כנמי וכנמשה ורצק עצמי, וגיבור כערי. גבורה זה טוב, היין מביא גבורה זה טוב, אבל כשהוא מגזים ושותה עוד שתיים שלוש כוסיות, הוא הופך להיות כמו קוף. אין לו שום דבר מעצמו, הוא מחכה את הכל, הוא מתבוסס בתוך הבוט שלו, ואי אפשר להבין ממנו שום דבר, זה הסוף של האדם שותה יין בצורה לא מבוקרת ולא נכונה. אז זה תגיד לבניך ולבניך, אז השטן מעשה נותן לה הנחיה, לא, בלבניו לעתיד לבוא מה זה יין, יש בו גם זה וגם זה. אגב, אצל התימנים במקור, היום כאן לא נוהגים, הרמב״ם כותב שאבל צריך לשתות כמות מסוימת של יין בשבעת הימים. מוזר, אתם לא מכירים את זה, אבל פעם, לפני המון שנים, עדיין קיימו את המנהג הזה בתימן, וכתוב, תנו שכר לעובד ויין למראה נפש, ויש יין ואתם בורא פי הגפן. מי שעשה היום גפן בעבר יגיד לו, תגיד, אתה נורמלי? מה יין? יין זה חתונה, מה אתה... אבל כן, יש מנהג, הרבה אומר שזה דבר שהוא חלק משבעת ימי האבלות, וחייב האבל לשתות לפחות שבעה כוסות במשך ימי האבל. לא פשוט. יין לעובד ושכר לעובד ויין למראה נפש. בכל אופן, זה הסיפור עם נוח. נוח מגיע למצב שהוא שותה יותר מדי, הוא הופך להיות ממצב שנוח איש צדיק, זה גבוה מאוד למצב של איש האדמה, מצב נמוך מאוד. אז איגרא רמא, בירא עמיקתא, איש האדמה זה האיש הכי נמוך שיכול להיות. מה זה איש אדמה? זה חיובי. אדם שעוסק בקרקע, עוסק בגידולים, עוסק בקרקע, עוסק בחקלאות, זה מצוין. אבל התורה מדגישה איש האדמה. איש האדמה הוא הפך להיות מלמעלה למטה, כי היין הביא אותו לשפל הגדול של להיות. איש אדמה לא במובן של עוסק באדמה, במובן של אדם ארצי מאוד וחומרי מאוד, שבניו עושים לו מה שעושים לו, מגילים את ערוותו. אז זה העניין. האדם שהוא אנטי תזה שלו, שהוא בדיוק ההפך ממנו, זה היה משה רבנו. משה רבנו בהתחלה כתוב שהוא היה איש מצרי הצילנו מיד הרועים. כך אמרו הבנות ליתרו, הוא שאל, מדוע מי ארתן קורבה היום? אמרו, איש מצרי הצילנו. פשוט, איש מצרי, הוא ראה כמו איש מצרי. גורמטי כמו המצרים, וחרת כמו המצרים, הכל. והוא מגיע למצב, הוא עבד על עצמו, הוא מגיע לדרגה מאוד מאוד גבוהה של מצב של איש האלוהים. אז מלמטה למעלה. אז כשמתחברים לבורא עולם בצורה נכונה, עולים מלמטה למעלה. כשעוזרים את בורא עולם ועושים הפוך מבדירי בורא עולם, יורדים מלמעלה למטה. זה העניין של נוח. אז נוח, השם שלו הוא נוח, שתי אותיות. אז תלמד איך שנוח לך, בתנאי שתהיה עם... לכוון אותך לשמיים, צריך שיהיה כיוון לבוא לשמיים, ומי שמכוון לבוא לשמיים מגיע לאן שבורא עולם מעוניין שתגיע, לא, ולא לאן שאתה מעוניין להגיע. אז זה רק נקודה אחת בפרשת נוח, המצב של היין, שנזכור שתפקידנו בעולם זה לקלוט מכל פרשה רעיון אחד, ללמוד טוב ליישם אותו. שמור, בפרשה יש המון רעיונות, המון. יש את הנושא של הברית, של הקשת, יש המון המון דברים בפרשה, אבל לקחת נושא אחד, להפנים אותו וליישם אותו, אז יין אומנם זה יין, אבל זה לא רק יין,
כל דבר שמביא את האדם לידי סטייה מדרך הישר, היא אסורה. אכילת בשר, מותר לאכול בשר. אבל כשאתה אוכל יותר מדי בשר, ואתה כל הזמן חושב על בשר, ועל מנגלים, ועל אש, אתה לא תעסק עם כלום. אתה תעסק רק עם אכילה ועם תאוות. בשר זה טוב, צריך לאכול בשר. רמב"ם אומר, אדם יכול לאכול מה שהוא רוצה. מכל סוג שהוא רוצה, אבל הכל במידה, במינון, לאט לאט, מכל דבר, במינון נכון. כי אם לא, אתה סוטה ואתה מגיע למשהו שהוא לא, לא רצוי. אז זה מה שלומדים בפרשת נוח. אפשר להגיע לגבהים רוחניים, ואפשר לרדת מגבהים רוחניים. השאלה מה התפיסת החיים שלך. שנזכה בעזרת השם להפיק את התועלת המרובה ביותר מכל פרשה ופרשה, שנזכה לביאת השם, צדקנו מרב ימינו, אמן, ברוכים תהיו. ברוכים תהיו.